הזה שנקרא פלוגה ד' 202, כן, 72, לכל אחד מכם זה אירוע מכונן בחיים. זאת אומרת, זה אירוע שמכונן את הגבריות שלכם, את האישיות שלכם, זה הסיכרון הבסיסי הכי חזק מהצבא. זאת אומרת, זה האירוע שבו הוצבתם, אחר כך עשיתם דברים יותר גבוהים, פחות גבוהים. תראו, גם מבחינתי, זה, אני כמעט, לא, היו לי דברים, עשיתי דברים טובים בצבא בקטעים מסוימים, וגם אחר כך. עשיתי דברים, אבל באמת, לא היה לי, זה אירוע מכונן מבחינת החיים שלי. צר לי שהוא קרה, אני אומר, קרה בגיל 25, ואני כבר בן 75, 50 שנה, לא עשיתי משהו שהשתווה לזה. אני עכשיו אולי מנסה, אבל זה לא אותה, אין את אותה, זאת אומרת, א', אני לא שולט במסגרת, כמו שהייתה לי שליטה במסגרת הזו, זה גם לא כל כך אינטימי ובלתי אמצעי, זה הכל אמצעי. זאת אומרת, זה נכון שאני מנהל תוכנית כזאת שאולי צריכה לשנות את פני הסיביל סרוויס במדינת ישראל. לעשות את משרתי הציבור, אנשים יותר ביקורתיים, יותר חכמים, לא צודקים, יותר חכמים, יותר תחבולנים, אבל זה לא אותו דבר. ואני גם לא, תראו, אצלכם התחלנו, אני זוכר, שגייסנו, ישב איתנו, אני זוכר, ישבנו בבקום, חיליק באמן. זוכרים אדם כזה? יכול לא, לא. אה? קבן, לא. הוא בעצם היה חבר הכי קרוב. הממ"מים שלי, אני הכרתי אותם רק לקראת זה שהתכנסנו והלכנו להתחיל. חלק מהסמלים, אגב, הכרתי, כי הם היו... היו בפלוגה שהייתי בסמך אל פי, הסמלים והמקים. אבל הממ"מים, זאת אומרת, הכרתי את נדב ואח שלי, ואת דני דותן לא הכרתי. והתכנסנו ככה... יום קודם. ב-14 חודשים, העניין הזה, התחלת וסיימת וראית את התוצאות. אגב, אפשר היה לראות... בטח מי שחוקר ביצועים או מנתח מאחות, היה יכול לראות איך הפלוגה הזאת. אני יש לי את התמונה הזאת בראש, וקצת ניסיתי להסביר אותה בכנס. זאת אומרת, באמת, את הקפיצות של... את הקפיצות האיכותיות, כן? את הקפיצות הקוונטיות שהפלוגה עשתה כקבוצה. שזה היה בעיניי, באמת, ושהסתיים, שוב, החלק האחרון היה פחות טוב, אתה לא היית בו כבר, דני. במחנה יוסף, כי זה היה קשור למתח גדול מאוד שהיה ביני ובן דורון רובין. זאת אומרת, לא הסתדרנו מהרגע הראשון. אנחנו הרגשנו את זה. אנחנו הרגשנו את זה. כמו שהילדים מרגישים שההורים בריב. לא שהם מרגישים. כי כשהגעתי משם, הרגשתי כמו מ"פ שיודע מה הוא עושה, ומצליח במה שהוא עושה, והיה לנו הוכחות על ה... אתה יודע מה, הוא מנסה להסביר לי איך עושים מסע. לא יודע, תסתיים. מה שאתה אומר, זה מאוד מעניין. דווקא דורון רובין, הוא ידוע בזה שיש לו את הקשרים הכי טובים מהאנשים שהיו איתם. דורון רובין הוא קלריקל, הוא איש כנסייה. הוא מנהיג כריזמטי, הוא היה מג"ד אמיץ, שאין כמוהו, אבל הוא... דורון רובין? זה השיטה. הכרתי אותו, אבל החברים שלי כולם סוגדים לדורון רובין. שונאים או סוגדים? סוגדים, סוגדים. אח שלי, אח שלי, נלי, סוגדים לו. אני אומר להם, חר עליך, הוא חריה. תראה, דורון רובין, הוא רוצה שאני אפיק את זה. אלף הבדלות. זה ביבי. חבר'ה, אני מכרתי סולדה, שתקע שנייה. למה אני מצלצל? אתה בטח. מי זה? הלו. הלו. ערב טוב. שמעון? נכון. מה נשמע? זה השיחה ביניכם. טוב. מדבר ישראל טווילי. כן, בסדר, נתתי לך לנוח קצת, אמרתי, אני אשגע אותך. מה העניין, איש יקר? הכל בסדר, הכל בסדר. כן. סליחה. אתה יודע למה אני מצלצל? אתה בטח רוצה להזמין אותי אליך. יפה. אני רוצה להגשים חלום. אה? אני רוצה להגשים חלום. אוקיי. ודיברתי עם צ'אצ'קס, דיברתי עם בנוסבום,
התכוונת עם בוקסר. לקבל תאריך ממך, ונלך אחרי התאריך שלך ונפרסם את כל המחלקה, ומי שירצה יבוא, אנחנו נשמח, ואליי הביתה. על הכיפה, בסדר גמור. וזה מאוד מרגש, תדע לך, זה לא... זה באמת. ואני מקווה שאתה תגיע. בסדר גמור, תן לי את התאריך ואת הכתובת ואני אגיע. כן, מבטיח? אני עדיין לא האמנתי, שימו, תאמין לי, לא האמנתי. בראשון, יש לי וילה, יש לי שקוזי, אני יחסית מסודר בחיים. כן. לא מכיר אותי, אז אמרתי. ואני גאה, ואני שמח שאני יכול להזמין אותך ולהראות לך, ושגם החבר'ה הריץ לי כבר פעם אחת. על הכיפה, שלח לי, זאת אומרת, תחליטו על תאריך. לא, לא, אני, עוד שלושה שבועות בשבת, עוד שלושה שבועות, זה בסדר? כן, בסדר גמור. טוב, אני אשלח לך, ואם יהיה לך השגות, אז תגיד לנו, נשנה את זה. בסדר גמור. בסדר, שמעון? שמעון, אני רוצה להגיד לך משהו. שימו, שמעו עכשיו. אוקיי. אני מאוד אהבתי את הלוק שלך. אני מאוד אהבתי את הלוק. שם עליך, חבור. אתה יכול לצאת עד מחר, תקשיב לי עד הסוף. וכשבן אדם אוהב משהו, אז הוא מאחל לעצמו את זה. ואני כבר לא יכול להיות כזה, זה לא יעזור. אז אני החלטתי שיהיה לי ילדים כאלו. ובאמת יש לי ילדים כאלו. גבוהים, יפים, חתומים, באמת, אני מאוד אוהב את זה. ואחד אחד, באמת. בשביל זה אני גאה להזמין אותך, ואני, באמת, זה יהיה בשבילי חלום שאני מגשים אותו. אמיתי, אז אני אגיד לכם משהו. אני אשמח לבוא, אני אבוא. אני אגיד לכם משהו. בסדר, נשמה, ואוהבים אותך. אוהבים אותך. זה חשוב. אני אספר לכם משהו. תודה רבה לך. בכיף, בכיף, אתה איש יקר. ביי. שמעון שהיה בפקופה, הוא באמת היה ג'בר ג'בר, ואני יום אחד יוצא משירותים, אני אומרת לו, שמעון, מה זה הטיפה במכנסיים? טיפה האחרונה שלך במכנסיים. אז הוא אומר, מה את לא יודעת? אני הולך בלי תחתונים, בלי גרביים, בלי גופיות, המכנסיים עד למעלה, וככה זה הצורה שאני הולך. צורה א', כיף לראות שאתה משפחה, זאת אומרת, כזאת מוצלחת, אני אומר את זה. באמת אנחנו חיים בתקופה, ממש, הרי אני לא צריך להכביר מילים. כל אחד מאיתנו חש את זה ומרגיש את זה. זאת אומרת, אנחנו גם בגיל שכולנו יש כבר מחשבות די נוגות על הדבר הזה. וכשאתה רואה, שוב, קבוצה כזאת מתרכזת, ותמיד מקושר את כל האנשים כאן. ביחד. אגב, אני נכנסתי לפני שנה לסיפור הזה. נתקתי מכם. ורובכם נפגשים כל השנים האלה. או חלקכם נפגשים כל השנים האלה. ואז זה שינה. היינו בנתק מוחלט עד לפני שנה לפני הקדם. אגב, לפני שנה, כשאון רגוניס בא אליי למשרד. עכשיו, את אור יצא לי לפגוש, הבת שלו ושל נועה גמרה אדריכלות בפקולטה שאשתי הייתה דקן שלה. אז פגשתי אותם שם, וככה דיברנו, עכשיו, אומר לי אור, תקשיב, אנחנו עושים, אני מרגיש את הספקנות הזאת שלו, אנחנו עושים כנס 50 שנה של הפלוגה, אגב, לא ידעתי שפלוגות של הצנחנים עושות את זה. ממש לא ידעתי שזה בעצם נהיה דפוס כזה. והוא אומר לי, אתה תסכים לבוא? אמרתי לו, כן, כדאי שאני אבוא. אם הפלוגה מתקבצת, אז אני אבוא. ואתה תסכים לדבר? אמרתי לו, שמע, באותו כסף, אם אני בא. אז אני אומר, זה באמת נוגע ללב, הדבר הזה, וגם נותן איזו תחושה טובה בתוך הימים האלה, שהם ימים לא פשוטים, זה נמשך כבר הרבה זמן. אז ואני אומר לכם את האמירה האחרונה, שאמרתי אותה קודם, זה היה אירוע מכונן לא רק לכם. בשבילי זה אירוע מכונן של החיים שלי, האירוע הזה. זה בעצם ההישג המשמעותי
הראשון שלי, הכי משמעותי והראשון, ואני לא חושב שכל מה שעשיתי אחרי זה הדביק את זה. רציתי דברים, בסדר, זה, שום דבר לא השתווה לדבר הזה, בעיניי. באמת שום דבר לא השתווה לדבר הזה, ולא משתווה לדבר הזה. אז אני מוכיר את זה לא פחות מכם. תודה גם לך. שמעון, אתה ב-75, נכון? כן. תראה, יש במוח תאים שלאט לאט לצערנו נשרפים, לא בגלל שאנחנו רוצים, אלא בגלל שזה הטבע. ואני עבדתי בבקעה, אנחנו הקלנו שם רמפות לטנקים לכיוון לבנון, לכיוון ירדן. והיינו צריכים אישור להיכנס לשטח ההפקר. ואני הגעתי לקחת רישיון מהפיקוד מרכז, ואני יורד, ומי עולה במדרגות? תת אלוף? שמעון. אתה עובד בקצב נכון, אתה לא מפגר בבעיה. אבל אני שואל אותך שאלה, אתה זוכר? שעמדתי במדרגות ואתה עלית, זה שם המדרגות רחבות היו, נכון? בכניסה? אתה זוכר את הפיקוד? כן, כן. ואתה, אני רואה, לא התראיתי איתך המון שנים, עכשיו אתה מספר את זה, אז אני מתחיל... ואני רואה אותך עכשיו, אתה היית בפיקוד המרכז, היה לך גם איזה תוכניות. ואז ירדתי שתי מדרגות וחזרתי חזרה ואמרתי לך, תשמע, אתה יכול לעזור לי, אני צריך אישור שייכנס, אז אני כל פעם צריך לחדש. שלחת אותי לאיזה פקידה בגלל שאמרתי לה מי אתה, ואז כשאני יצאתי, החוצה מתוך איור שלא קיבלתי אישור. ואז אמרתי, ואתה לא זוכר את זה. הפער בינינו לא כל כך גדול. ואני זוכר. אז אני שואל לך שאלה. אתה זוכר במבצע, איך אמרת המבצע הזה? קלחת ארבע. קלחת ארבע, אתה זוכר? אתה יכול לספר לנו, זה סך הכל אירוע שהיה יחסית, שהיינו צעירים, אנחנו אפילו לא היינו שנה בצבא. אתה זוכר את זה? שזה היה בגלל זכר ואמר לי סיפור. הסיפור הוא פשוט, היינו הפלוגה הצעירה בגדוד. הפלוגה הצעירה זה עבדים, זאת אומרת, כשהגדוד, גמרנו אימון קיץ, אתה זוכר, אימון קיץ היה אימון קיץ בלתי רגיל. היה באמת אימון אדיר ברמה. מה, בסינדיאנה וזה? בסינדיאנה. היה אימון נהדר, באמת היה אימון מוצלח, למרות ששוב, מי שהחזיר אותי לצבא זה היה חיים בנימיני. ומול הלא היה איש שהכרתי, ואנחנו לא כך היינו חברים בהתחלה. כי גם מה שקרה, אני אנטיפט וגם הוא אנטיפט, זה לא כך עבד. והוא היו לו רעיונות אחרים, הוא חשב שפלוגה ג' מורגנשטרן זה הפלוגה, ותמיד שמישהו מעדיף את הילד האחר מאשר את הילד שלך, אתה אומר, קיצור, תוך כדי קיפול המעל הגדודי, שאתם כמובן מקפלים את המעל הגדודי, בעצם מגיעים אליי מחטיבה 188 ואומרים, אה? ואומרים לי, זאת אומרת, הם ידעו שחטיבה 35 מתאמנת ברמת הגולן, כשהם גילו שבעצם החטיבה הלכה, מה קרה? יומיים או שלושה לפני זה היה הסיפור של מינכן, של הספורטאים. ואנחנו אפילו ליבנו אותם בלוויה בירושלים, לקחו אותנו כמה חיילים. הבטחנו אותם, הבטחנו. לא הבטחנו, הבטחנו, לא הבטחנו, ואני חושב שישבנו בקומנקר, כאילו ליבנו את הגופה, כאילו את הארון. אוקיי. זה היה מזעזע. זה לדעתי אחר כך, זה יותר מאוחר, זה לא... מי זוכר? הסיפור הוא, באים ואומרים, שמע, יש מבצע. ואני... אמרתי, וואלה, אני מוכן, תביאו לי זחלמים. והתחיל נועל קרב, בעצם המבצע הזה, קלחת ארבע היה מבצע חטיבתי, זה חטיבה מאז נכון, היה חיל האוויר, שריון, צנחנים. כן, אבל חטיבה אחת, הייתה פלוגת צנחנים אחת, אנחנו, שהייתה עם הגדוד של יוסי, לא קור לו המסוגה הזה מהתעלה. יוסי בן חנן. היינו אצלו בלשכה ביחד. יוסי בן חנן, אנחנו התחברנו אליו,
ושתי פלוגות אחרות, לא מהחטיבה, חיברו, לא צנחנים, דעתי גולני או משהו, חיברו לשני הגדודים, הגדוד הנוסף. 188 אז הייתה שני גדודים סדירים. היו לו רק שני גדודי טנקים סדירים. והגדוד השלישי של ה-34 היה גדוד מילואים, הוא לא היה סביר. אז שני גדודים, ומהר נכנסנו לנועל קרב, ואתם זוכרת את הדם, מחלמים, ונכנסנו. עכשיו היה לנו פול, זה מסוג הפול, זה עידן, זה פרה-היסטוריה. מלחמות לא נראות בה ככה. חבר'ה... אבל איתו הקטע שאנחנו בעכשיו פה היינו 8 חודשים בצבא. זה לא משנה, אבל הייתם פלוגה זמינה, והייתם צנחנים, והיה צריך חיר, ובסך הכל חיברו אותנו לגדוד טנקים מצוין, באמת. אני זוכר את החניון לילה, אתה זוכר את החניון לילה? וזה, בימיד. החניון לילה היה במעגל. בימיד. זאת אומרת, הקטע, יש שם הקטעים. בעצם, אני מדבר בגדול, בסך הכל שכנסנו לתוך אזור, שהוא היה אזור דרום לבנון של מחבלים, וקצת התחככנו בצבא לבנון, את רוב הלבנונים, הטנקים עבדו. זאת אומרת, הרגו, דרסו, כל מה שזז. ואנחנו קצת... אדם שמפנטז, יש לו דמיונות, והדמיונות שלו יחסים מפותחות. אני זוכר את המטוסים של חיל האוויר, הלו אנחנו עצרנו לפני הוואדי, לפני הקניון, ואמרו לנו לחכות שחיל האוויר ייתן רתק. אתם זוכרים את הנפלמים שהתפוצצו שם בתוך הוואדי? מי זוכר בחייך? מי זוכר? זה לא בסרטים, זה במציאות היה. ווילי, זה לפני 50 שנה. אבל הוא זוכר. אבל אתה זוכר, אני זוכר כל שאל. א', זו הייתה מלחמה, תראו, למרות שאנחנו היינו שם, את העבודה באמת עשה השיעור, עשו אותם גם. הטנקים עשו. אגב, גם לא כל הטנקים, תראו, יוסי אישית למשל, היה קטע שיוסי עמד עם הטנק מול רחוב וחצה טנק לבנוני, צ'ר יותר, משהו כמו 100 מטר, והוא הדביק לו פגז, הוא התפוצץ ו... אז היה לנו, תראו, זה הייתה, אני מסתכל על זה בתור, הרי חיילים וזכרים צעירים רוצים מלחמה. באמת, כשהם מגלים איזה מלחמה באמת, הם מהר מאוד מתפכחים. מלחמה זה דבר מסריח, זה דבר כואב, זה דבר רע, זה דבר שאתה לא רוצה באמת להיות בו. אבל זו הייתה מלחמה צעצוע. ונכנסו לפעולה, מה שנקרא, פול מונטי. לא היה פייט קשה. פה ושם התקלויות, אבל עדיין, אני יודע שחזרנו... לנו לא היה פצוע אחד, לא היה לנו נפגע אחד, ויצאנו עם כל הנשק. איציק שלום יצא עם קלצ'ניקוב, שאחר כך באנו לקח לו, ואנחנו יצאנו... ואז הוא נתן אותו לשילר. אתם זוכרים את הרגיל... סיכום יעד ממוצר לפני קורס רק"ים. אתה זוכר את התרגיל הזה? בא הסמג"ד, גידי הסמג"ד, הג'ינג'י, בא לראות את התרגיל. עכשיו, הוא לא הבין מה הוא בא לראות. אנחנו עושים תרגיל יעד ממוצר כי באחד הקטעים של האימון של הפלוגה, הפלוגה לא עשתה אימון, לא עשינו יעד ממוצר מספיק. ובמקום לעשות, והייתה לי התלבטות על זה עם מולה, במקום לעשות שבוע משימות, אמרתי, עדיף שנרד למצפה רמון ונעשה שבוע אינטנסיבי של יעד ממוצר. וכך עשינו, היה שבוע מאוד אינטנסיבי, גם היה קר נורא בלילה. אימים. ועשינו שבוע נהדר. עכשיו, תרגיל הסיכום היה התקפה פלוגתית על יעד ממוצר. עכשיו, בשביל זה צריך סמג"ד. אז הוא בא לראות את התרגיל, עכשיו, כי צריך דרגה מעל לחנוך את ה... אני בעצם, זה היה תרגיל של... תרגיל פלוגתי, שאני הכנתי אותו ואני תכננתי אותו. והתרגיל מתחיל, ככה, יש שקט, גידי, אין לו מושג מה קורה, הוא לא... והוא גם לא... גידי לא היה, אתה אומר, ממזר גדול, אבל הוא לא היה חייל נורא מקצועי. הוא גם לא כך תפס, מה פרוס, כאן רעתי, כאן רעתי, כאן רעתי. מכת אש פתיחה, אפילו איזה סנמרקג'י. זה היה,
מתח של 20. היה לנו הרי בפוגה שלנו בקטע הזה כבר לא היו בזוקות. אנחנו עם הפיצ'ים שהוצאנו מלבנון, ונחו אותנו את כל הדרך. ואמרנו, צריך לגמור את כל התחמושת. עכשיו, הוא היה בשוק. בחיים לא ראיתי דבר כזה. טוב.